טיפ, איך נפטרים מאבנית בברזים? האבנית יכולה להצטבר על הברז אבל גם בתוכו ולהפריע לזרימת המים. כך תנקו את ראשי הברזים ותקבלו זרם חזק ומפנק. אין כמו מקלחת עם זרם מים חזק ומפנק. באופן טבעי, ברזים צוברים אבנית כתוצאה ממעבר המים בתוכם כל הזמן. את האבנית שעוטפת את הברזים אפשר לנקות בקלות. אבל ראש הברז עלול לצבור אבנית רבה עד כדי פגיעה בזרימת המים. איך מנקים? מלאו שקית קטנה בסנו אנטי קלק להסרת אבנית המותם לברזים וקשרו סביב הברז או סביב ראש המקלחת. אשרו כ-10 דקות, הוציאו את הברז, שיתפו היטב במים והברז יהיה כמו חלק.